לפני 3 שנים, כשנכנסתי לוועדת הכספים בכנסת, גיליתי דבר מאוד בעייתי. שתקציב שמקבלים חברי הכנסת שעליו הם מצביעים, ושבעצם כולל את כל מה שעושה הממשלה בכספי המיסים שלנו, הוא לא אמיתי. כלומר, הספר הזה, שנשמע אולי לחלק מהאנשים כמו ספר נורא משעמם, מה אפשר כבר לגלות בספר תקציב, הספר הזה מכיל את ההחלטות של הממשלה לגבי כל שקל ושקל שאנחנו נותנים לה כמנהלת התקציב שלנו לכספי מיסים. מה זה אומר? כל אחד ואחת מאיתנו עובדים, משלמים מיסים בכל פעם שאנחנו הולכים לסופרמרקט, משלמים מיסים בכל פעם שאנחנו עולים על האוטו, או אפילו כשאנחנו משלמים לאוטובוס. המיסים האלה מגיעים למדינה, ואז שרי הממשלה אמורים להחליט מה לעשות בכסף הזה. איך בעצם לספק את הצרכים של החברה הישראלית? אם לשים אותו על חינוך יותר טוב, על בתי חולים יותר טובים, על עוד תוספת לביטחון, על עוד תוספת לתחבורה ציבורית, זה הכסף שלנו. ומה שאני גיליתי כשנכנסתי לוועדת כספים, זה שהתקציב הזה שבו נמצא הפירוט, שמה קורה עם הכסף שלנו, הוא לא אמיתי. בעצם במשך עשרות שנים, חברי הכנסת הצביעו על ספר תקציב, מבלי שהוא באמת משקף את מה שעושה המדינה עם כספי המיסים של אזרחי ישראל. כשאני התחלתי להילחם כאן על שקיפות, עשיתי את זה כי הבנתי שאם לא תהיה שקיפות, אנחנו נאפשר לפוליטיקאים לעשות מסחרה בכספי המיסים שלנו. מה זה אומר? להעביר כסף למקורבים, לחברים, לעסקני מפלגות, לכל מיני קומבינות ודילים פוליטיים בין שרים ולפעמים אפילו פקידים במשרדי הממשלה, במקום לדאוג שהכסף הזה, מאות מיליארדי שקלים שנמצאים בתקציב המדינה, יושקעו בחברה הישראלית בלהפוך את המציאות כאן לטובה יותר. אז לפעמים אנחנו שומעים על שחיתות כמשהו שאפשר להגיע איתו למשטרה, ושאפשר לאכוף ואפשר לדאוג ולטפל ושהוא לא יהיה. ובעצם מה שגיליתי זה שיש פה גם שחיתות ממוסדת. שההרגל המגונה שדרכו מתנהל תקציב המדינה, והחוסר השקיפות המוחלט של התקציב הזה, מאפשר לכל הקומבינות האלה לסגשג על חשבוננו, על חשבון הציבור. המלחמה בשקיפות, המלחמה למען שקיפות, מונעת שחיתות. איפה שיש שקיפות, לא תהיה שחיתות. המלחמה למען שקיפות מצליחה למנוע הרבה מאוד מסיפורי השחיתות שאנחנו שומעים עליהם אחר כך בחדשות. ואיך זה קורה? כשפוליטיקאים יודעים שכל שקל שהם מעבירים בוועדה, מסתכלים עליו, שהציבור פוקח עין, יודע בדיוק מה קורה שם, שהמידע יוצא החוצה, אז הם יזהרו יותר כשהם ישחקו בכספי ציבור, שלא לצרכים שבאמת באמת טובים לציבור. אותו דבר לגבי פקידים שיושבים בממשלה, שלפעמים יש להם יותר כוח מלפוליטיקאים, מלחלק מהפוליטיקאים לפחות. וגם הם ידעו שאנחנו מסתכלים עליהם, שאנחנו מפקחים על העברות תקציביות, שאנחנו יודעים מה באמת עושים בתקציב, שאנחנו יודעים איפה נמצא כל שקל. ואז הם יקבלו החלטות שהן החלטות הרבה יותר טובות לציבור, ולא חלילה החלטות שמונעות על ידי אינטרסים פוליטיים כאלה ואחרים. וחוץ מזה גם יש פה עניין בסיסי. המידע הזה שייך לנו. המידע של המדינה הוא המידע שלנו. אנחנו אזרחי המדינה, אנחנו הציבור, והמידע הזה צריך להיות שייך לנו לא אחרי שאנחנו מבקשים ומתחננים, אלא מראש, זה פשוט שלנו. וכשנבחרי ציבור יבינו שככה מקבלים פה החלטות, שכל כסף מפוקח, שעל כל שקל עינו של הציבור מסתכלת ובוחנת, שלא יתגלגל למקומות הלא נכונים, אנחנו נצליח להעביר ולהחזיר עשרות מיליארדי שקלים לתקציבי החינוך, הבריאות, הרווחה, ולהפוך את החיים שלנו כאן להרבה הרבה יותר טובים.